קיש, גבינה ופטריות צבעוני ללא גלוטן. יש לי פה 3/4 כוס כוסמת ירוקה שהשריתי 6 שעות במים ושטפתי. עכשיו אני מוסיפה לזה חצי כוס שמן זית. עכשיו אני מוסיפה לזה כוס שקדים. כפית אבקת אפייה, חצי כפית מלח, חצי כוס קמח קוקוס. אפשר במקום השקדים לשים קמח שקדים מי שרוצה. ושוב מעבד את הכל במעבד מזון. זה התוצאה, ואני כבר אומרת לכם שכשעשיתי עם הקמח שקדים זה היה הרבה יותר מהיר, ועם השקדים זה לקח יותר זמן לאבד את העיסה לבצק אחיד. התבנית שלי 28 סנטימטר, אבל גם יותר קטנה תעשה את העבודה, ולהפך הבצק יהיה יותר עבה, שזה גם נחמד. אני שמה שמן, משמנת את התבנית. עכשיו אני מכינה את המלית. יש לי פה כוס אגוזי קשו שהשריתי חצי שעה במים רותחים. אני שמה חצי כוס נוזל קוקוס או חלב קוקוס, קצת מלח, חצי כפית, קצת פלפל, עכשיו שזה טחון טוב טוב, אני מוסיפה כוס וחצי תרד ושוב מערבבת. אפשר תרד או עלי מנגולד. לא לטחון הרבה זמן, זה לא צריך להיות יותר מדי מרוסק. ועכשיו שתי גבעולים של בצל ירוק, וגם עוד פעם, אבל עושה, אבל לא הרבה זמן. זהו. אני אופה את זה ב-180 מעלות טורבו 20 דקות בערך, עד שזה מזיב. וואלה.